אחת, שתיים, שלוש ו. קדימה. כל רם. בסדר גמור. תעביר אחורה, תעביר אחד אחורה. בסדר, לא קרה כלום. איפה קיים? היא לא התכוון. בסדר, גמור הרי. אני יודע. אבל לא בכיוון טוב. לא, לא, הוא לא התכוון. זה בסדר גמור, זה בסדר גמור. אני דים דים יופי. זה ריקי גל, פסטיבל ילדים לפני 200 שנה. היינו ילדים. מה זה נושא? מה שואלת? מה נשאלת אצלי כדי למצוא נושא של משהו?
אף אחד לא שומע אף אחד. לא, לא, רגע, רגע, אבל אף אחד לא שומע אף אחד. אז, לא, סליחה. זה לא תרבות השיח שאנחנו... נמאסנו לעצמנו כאן, לא, סליחה. זה לא משנה אני עומד מולכם. מחכים לרשות דיבור, די, בנות. אורן. מי שאחד מילדי הנהגה נותן להם רשות דיבור, הוא היחיד שמדבר. אל תדברו במקהלה. כן, לירון, אתה יכול להמשיך. מה שונה באדם, הילדים האחרים? שהילדה הלווינית ויש לה שיער מטומטם, יש לה עיניים, היא יכולה להסתכל בדף, היא יכולה להסתכל בדף. יש לה עיני כוכבים ויש לה דבר חב ויש לה מטומטם. לא, נדב!